שלום חברות וחברים, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-29 בדצמבר 2015, יום עם ירח באריה בשישית למרס, בסך הכל יום טוב מאוד לעסקים, יום טוב מאוד לעשייה עסקית, יום טוב מאוד לעבודה, לקדם דברים, לעשייה באופן כללי. אתם יכולים להרגיש בטוחים מהרגיל היום, אתם יכולים להרגיש שאתם מקדמים דברים בצורה טובה ויעילה היום. תזכרו שיש גם את הזווית של השמש בשישית לנפטון, זאת זווית שהיא טובה כדי להפיץ את המסר שלכם, להגיע לקהלים חדשים, להגיע לציבור, אולי אפילו לחוות חוויות חדשות שלא ניסיתם אף פעם. תשתמשו בזמן הזה בשבילכם, הוא טוב, הוא טוב, הוא טוב. מה שכן, תזכרו, יש את ההיבט המרובע בין מרס למרקורי בשמיים, זמן שנתון לתאונות, תיזהרו ותשמרו על עצמכם, וגם, החל מחמש בערב, יש לנו זווית מרובעת בין הירח לוונוס, זה זמן שאנחנו יכולים להיות בו פחות מסופקים, אל תחפשו את הסיפוק המיידי, אל תחפשו את הסיפוק המושלם, ואתם תצליחו להתחמק מתרעומות רגשיות במערכות יחסים. שהיום הזה יעבוד טוב בשבילכם, תודה שהקשבתם, אנחנו נתראה מחר, להתראות.